זה היה בוקר יום שישי, אני לא זוכרת איזה בוקר זה היה. היא רצה רדה ואומרת, עמוס העוס נפטר! עמוס העוס נפטר! עמוס העוס נפטר! עכשיו, עמוס העוס זה הקצין ת"ש, שהוא באמת הבן אדם הכי הכי הכי... הוא אזרח עומד צנגו על הרצף, אבל הוא משקסים! הכי יקר לנו. והתחלתי לסגור, לא הייתי באמת... אבל לא אומר שעמוס העוס נפטר, עמוס העוס, עמוס העוס, הוא נפטר! ואז שרון הגיעה ואמרה, לא, זה עמוס העוס, זה סובר! מה אני נקרא לי? מה זה צחקנו יו, וכל המדינה חצי טורן, וזה אנחנו צוחות בינינו. העיקר שעמוס העוס בחיים. אז התכנסנו בשביל אודי לתת לו את השפו שלו ולתת לו את המקום שלו לתת לו את הכבוד הראוי לו. אז אנחנו מכבדות את המקום כמו שהמקום מכבד אותנו. אני רוצה באמת לקרוא לאודי שרבני. אודי שרבני, כדורגלן, סופר, מה לא? איזה שקט, איזה שקט בגפה, הכי בני גנץ, הכי בני גנץ. בוא נשאלה, נסדר לך. תשב בינינו? תשב בינינו. קח מיקרופון, תרגיש בנוח. יו, אנחנו הכי... התוכנית הזאת משיפה, שיפה קונפלד? קונפלד? נכון? את חן ליברמן, אני שם קונפלד. שיפה קונפלד. מדברים על תרבות, על מיטו, איטו. אולי... עכשיו שאתה ככה, הספר מאחוריך, יש תוכניות להגיע, יש... אתה רואה את הספר הבא שלך? אני אכתוב אותו על איחור אלגנטי, לא אלגנטי, בעקבות הפגנה. ונראה לי שמשם אנחנו נמשיך. אבל אני ככה שמעתי שמועות וככה לחשושים במהלך הערב הנעים שעברנו, וככה שמעתי, יש נביא בעירו, יש נביא בעירו. ציפור קטנה לחשואלי שבעמוד 156... 165, יו, בגמרי. אהבתי את הלק. נכון. זה עכשיו, זה מוצרים חדשים. תראו, חיילות חייבות להיות טיק-טופ. טיפ-טופ. למה בדי יש נשפן שיש להם מכוערות על כונפות, אבל אין טיק-טופ. לא משנה, את עכשיו את בגולני, את בצפילדלפי, את לא יודעת מה, את בצוק ארז, את בצוק איתן, את בצוק העיתים. את חוזרת הביתה, את יוצאת טיפ-טופ. שלא ידעו, שלא יראו. אתם בזוגיות? יש לכם חברים כאילו כל אחד? לא, זה... אני... יואו, מה זה לא מושג? ג'אנה, יהיה מחידנית. לצורת תומך ומחבק. אני גם מנקת, ואני צריכה... זה הזמן לספר שפה אנחנו גם משיקות את קורס הנגדולות, הנגדיות של הקורס. ג'ני באמת היא היוזמת של הקורס הזה, היא הייתה איתי כל הלידה, ואני רוצה להגיד לה כמה מילים חמות ממני. ג'ני, בעלי כמה הייתי עושה את זה בחיים. אני רואה את הלידה, קורס נגדולות, פתאום עלה לה. עלה לי בראש, למה שלא נעשה נגדולות? כולה שעובדת עם נגדיות. הרבה פעמים אנחנו במחסומים וזה, ויש איזו אישה ככה וזה, רוצה לעבור, את לא תעברי! את עושים פה סצנות, את לא תעברי! די, תשבי, תוכלי תורתית משהו, את יודעת? אבל אני הולדת, אבל אני הולדת! אני הולדת, לא, אני הולדת, אני יודעת שאתה הולדת. אני לא יודעת כל אחת רוצה להולדת. אבל עכשיו לענייננו. קודם כל, מאיפה הנעליים? מאתונה. לא, מהדיוטי פרי בישראל. טוב, איזה שוויצר, אתונה, דיוטי פרי, ככה מפזר דברים פה. אני רוצה לשאול על איך היה תהליך העבודה עם העורך. העורכת. אבל עכשיו היא עורך, היא שינתה את מינה. היא בתהליך, אני רוצה לכבד את זה, ולא רק מי שצוחק, היא אוכלת את הכובע בסוף. אנחנו רוצים לומר שה... זה תקופה אחרת לגמרי. גם לה בבוקר בליכוד. נכון. היא משנה את מינה עכשיו. נכון. היא נכון לקח לו. נכון, הכל אמת. אנחנו מאוד מאוד רוצות להביע באמת הרבה... בוא נאמר שצהל מאוד מאוד פתוח לאחרונה. לכל מיני מינים. אנחנו יודעים כמו שאין מה צריכה מנקבה, כן? יש כל מיני מינים. אפילו בשקמית. אפילו בשקמית. ז'קו כבר יודע... יודע למי לפנות ואיך לפנות. אני אוהבת אותו. ואני אומר לי, אתה? אתה יודע, לא זה כבר... עכשיו אני רוצה רגע לקרוא.
קטע מתוך הספר, לא רק רננה, מה זו דעת לקרוא יפה? אבל אז אומרת אופרה, איך אתה זומרת אופרה? כל החשוב שלה, הכל התנפץ פה. הזכיר לנו את הר הרצל, נכון? יואו, הר הרצל שזה נפל, זה היה לי יחד. באיילון, כמה נהגים יצאו ממכוניותיהם, צעדו לראש הטור, וראו שאין שם אף אחד. מישהו מהם רץ בחזרה למכוניתו, אסף כמה מדברה ואמר, פיגוע! פיגוע! לא, איך זה? אני אמרת שאני אמרת את זה לא אמיר. כי... היא הגשת. ורץ לאחור, לכיוון דרום. הוא עבר בין המכוניות. עכשיו כבר צעתק יותר ויותר חזק. כאילו עם כמות המכוניות שזיגזג ביניהם ביטחון העולה. או לחילופין, תודעתו יקבע מעוצמת קולו. איזה משפט. זה קרה לו בעבר, כשהתבשר על עוד שניים מחבריו. עכשיו הכל הציף אותו. אתם יודעים מה צריך לעשות יותר? אודי, אתה יודע מה צריך לעשות יותר? מה? צוק איתן. צריך לעשות את זה יותר. פעם ב, פעם בחודש. למה לא? עכשיו יש את השאלון הידוע של בני גנץ. נכון, עשר שאלות. אנחנו עכשיו נשאל את אודי שרבני, ככה נתחיל אותו. אודי שרבני. מה מי האהובה לך? כיסופים. אני מת על המחסום הזה, מחסום כיסופים. נכון? איזה שניצלים טובים יש שם? מה המילה השנואה עליך? עכשיו הרבה אנשים אומרים בוא לפני משפט, זה משגע אותי. בוא? כן, כאילו, בוא. בוא, בוא. שונא את זה. זה? זה לא... ידעת על מה אתה מדבר. מהו הצליל האהוב עליך? מהו מה? הצליל האהוב עליך. כשמאיה מוציאה לי שחורים, פתאום נהיה צליל כזה פאפ שלי. לא, הצליל? ורד שאתה הכי אוהב? כן. הצליל שאתה הכי שונא? לפעמים אני יושב במקומות ויש את ה-SMS'ים, אז יש פלק, פלק, אני שונא את זה. גם במערבים, גיא. אנשים בוואטסאפים, בתוך מערב. אפרופו, הספר הזה בכוונה, הגרסה שלו, שימו לב, נכון? קריכה דקה. ניתן לקרוא במערב. ניתן לשים בתיגר, זה בכוונה מאוד מאוד נגיש לכל חייל ולכל חיילת. איזה טלמרקטינגי, נכון? וחייב, יש לנו באמת פה ספרים ביציאה. יש בכניסה או ביציאה ספרים, איך אתם מתייחסים לזה למקום ההוא, שם ספרים עם מחירה. אני לא רוצה לראות בן אדם אחד שיוצא בלי ספר. נכון, האמת. אוי ואבוי. זול. הבן אדם צריך לשלם משכנתה? די! אודי שרבני, איזה מקצוע היה לך? אם לא היית מה שאתה, נגיד לו, אני לא יודע מה אני, או בלש, או סוכן סמוי, או פסיכולוג. צריך לשתוק. בלש מה כמו איש מרתק. סוכן סמוי, כאילו, כזה. תמיד כשאני יושב בברים, אז באים אליי ואומרים לי, יש לך משהו? יש לך איך להתארגן? כאלה, אז אני אומר להם, אני שוטר, לך מפה. הם חושבים שמרוב שאני נראה שוטר, אני נראה סוכן סמוי ועשר. איזה אנקדוטה, איזה אנקדוטה, יפה. הוא הולך לפלפל, נכון, את הסיפורים האישיים שלו, וככה רעיות את זה, נכון? לא, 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 על המצבה שלך. נכון, זאת השאלה. כתב ראי בכתב ראי, שרק אני אראה את זה. ואם היית מגיע לגן עדן, ברור שתגיע לגן עדן. אבל אם היית מגיע לגן עדן ולא ביום של הפגנה של האתיופים, לא יודע אחר. מה קדוש ברוך הוא, אמן אמן, היה אומר לך? מילה, רק היה רואה אותך בשער. מילה אחת, לא שאלה, מילה אחת. הנה אבא שלך והנה אחיך, איך הורדתי אתכם עכשיו כאילו משום הכל? לא, אתה סורו, אתה סורו. לא, אתה פוגש אותם והכל ככה וזה ייחוד משפחתי. חבל.
בשביל הרייטינג. בוא נעמוד רגע. אני רוצה לברך את עם ישראל ואת אודי ואת כולנו. אנחנו בתקופה מיוחדת במינה. אנחנו מוקפים אויבים, אבל ידינו חזקה. הצבא שלנו חזק, וככל שהוא קורא יותר ספרים של אודי, הוא חזק יותר, כי האיראנים לא קוראים את הספרים של אודי. קוראים מה קלב את ישוע, קוראים סמדר שיר, אני לא יודעת לדבר על המעשה, מה שקוראים, ולא קוראים בינג' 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 בינג'. החברה הגאונה, תביאו לי ב-HBO, HBO, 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 לא? אנחנו חזקים, כי אנחנו עם הספר. יש לנו את הספרים הכי מדהימים, ההוצאות הכי מדהימות, והמונופולים הכי מדהימים בחנויות הספרים. תשכחו את זה, בשביל השבוע עם בשורות טובות. שיהיה לנו סוף שבוע נהדר, ובשורות טובות, ואודי, שפו, שפו, באמת, שפו. זה לא פשוט לקרוא לסוף ספר. אתה תגיע עם הספר הזה לעד. בואו, תלמודי.